ובמעבר בנושא כשרותי, חברת שטראוס הודיעה, רבותיי, כי בטעות נכתב השוקולד מריר חלבי, שהוא פרווה. השלכות הבעתיות, האלרגיה, בעיות חלב, זה בדיוק, בדיוק הפוך. זה שוקולד פרווה, שוקולד חלבי, שכתבו עליו שהוא פרווה. עכשיו, מה יעשה בן אדם שהוא רגיש לחלב וכל הדברים האלה? הרב דביר זרפני, שלום כבוד הרב דביר. רבך. מה שלומך, הרב? הודו להשם כי טוב. טוב, אני חייב לספר לך שבלבד הבעיה הבריאותית, שדוגמה, אני מכיר יהודי חסידי שטס לרב כל הזמן, ובטיסה הביאו לו מלבין שכתוב על זה פרווה. הוא שתה, תוך כדי זה הוא רגיש לחלב, הגרון שלו התחיל להתנפח, התחיל לקבל עיוות בפנים, מסתבר שהיה בזה חלב. ואז הבן אדם, הנחיתו את הטיסה, טיסה לניו יורק, הנחיתו אותה באמצע, ושלחו אותו מיד עם זריקות על מיד להציל אותו. זה דבר הבעיה הרפואית של זה, של אדם שהוא רגיש לחלב, ואוכל שוקולד מריר שכתוב עליו פרווה, בסוף יש בזה חלב, זה בעיה בריאותית. אבל איפה הבעיה הלכתית פה, כבוד הרב? נכון, באמת, קודם כל, כמובן, פיקוח נפש לפני הכל, והאלרגיה שיש לאנשים שיכולים לאכול דבר חלבי הרבה זמן, ופעם אחת יכול להופיע להם תגובות שיכולות להביא אותם לסכנת מוות מיידית, זה באמת בראש ובראשונה. אבל מעבר לזה, הבעיה שציינת, חזל אסרו לנו לאכול, נתנו גדר, להרחיק בין בשר לחלב באכילה, כדי שאדם לא יבוא לידי איסור של אכילת בשר וחלב יחד. אדם שבשוגג אכל בשר אחרי, חלב אחרי בשר, לא צריך לעשות איזשהו תיקון, מעבר לזה שהוא צריך כמובן יותר להקפיד, בטח במקרה שציינת שטעו בציון האלרגנים על החפיסה, כיוון שהדבר נעשה בשוגג. יותר מזה, יש מי שכתב שאם אדם אסור לו לאכול, עברו שש שעות, פחות משש שעות, מאז שאכל בשרי והוא אוכל חלבי בטעות, יכול להמשיך לאכול. יש שאלה מעניינת בשדה חמד, שאדם שיודע שהוא נניח כמו במקרה הזה, שאדם אכל בשרי, והוא בא לאכול שוקולד שמצוין עליו פרווה, והוא רוצה לברך ולאכול, ובא אדם ואומר לו, תיזהר, תיזהר, השוקולד הזה יסתבר שיש בו חלבים ממש. והוא כבר התחיל את הברכה, אמר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, יכול להמשיך ולאכול אותו, כיוון שההרחקה הזאת של חזר היא כמובן בלכתחילה. עוד דברים שיכולים להיות בזה, זה כמובן התביעה הממונית. שיש לאדם על חברו ש... יש עוגמת נפש כזה, כי אדם אכלתי בשר וחלב, אני כל החיים מקפיד, מה עכשיו עשיתם לי, עניינים? נכון, כשבדרך כלל זה הפוך, שוקולד חלב עולה יותר משוקולד פרווה. אבל במקרה הזה, שבאמת יכול להיות איזושהי תגובה של אלרגיה, כמובן שהוא יכול לתבוע אותם, אף על פי שאני, אם אני לא טועה, על, גם על שוקולד פרווה מצוין שהוא מסוכן לאלה שרגישים לחלב. אבל ודאי שאם אדם יגיע לידי נזק, יוכל לטבוע בדבר הזה. יש נקודה מעניינת שהפוסקים אלו, אנחנו יודעים שאדם שאוכל חלבי, אסור לו לאכול על שולחן אחד עם חברו שאוכל בשרי. נכון. כיוון שעלול להושיט את היד לאכול, אבל אדם שהוא אלרגי לדבר חלבי, ויושב איתו חבר שאוכל חלבי, והוא עצמו אוכל בשרי, אין בעיה לשבת לאכול איתו על אותו שולחן, כי הוא מרחיק את עצמו, הוא לא יבוא... לקחת ולאכול את מה שנמצא בצלחת של חברו החלבי. טוב, נעשה רק דברים טובים, הרב דביר, נמשיך להגדיל תורה לאדירה כבודו, ימשיך לעשות זיכוי הרבים, אמן, ובעזרת השם שתאכלו כל הזמן שוקולד פרווה ותיהנו מהחיים. אצלנו במרוקו היו אומרים ששומרים שש שעות ונעוף לבשר. לב שמח, הרב עמי. לב שמח, ברוך תהיה, הרב דביר.